טוב, אז אני קעת בקול. אף אחד לא אמר שאסור לאונן כשאת במחזור, זה פשוט יהיה מגעיל. בקבוצה. טוב, אני מתחילה לצלם. אז חכי רגע. שלום יוטיוב. אמרתי לך חכי רגע. אז אנחנו בסרבר של רוסים, ואנחנו אוהבים לעשות שטויות, אוקיי? כמו שקרה עכשיו, ואת קראת את זה בקול כדי לפדח אותי מול כל העולם. כן, כן, וואי, תקשיבי, כל העולם יראה את הסרטון הזה. כן! היו לנו 21 מיליון צפיות. יותר! כן, ביליון, ונשים גנגנאם סטייל. לא, כבר התחלתי. כל הפדיחות זה בסדר, טוב. אבל תשימי בלופרס! אוקיי! תראי את זה ותעשי סרטון ונתחיל אותו נורמלי. Don't tell me what to do. אז בוא ניכנס. לאן ניכנס? רוצה לאחד? תשתיק את הפלאפון. לא רוצה, בואי לאחד. הלכתי לאחד. אחד. אני אוהבת את המפה הזאתי. אבל אין פה אף אחד. זה בסדר, אנחנו יכולים רק שנינו לשחק כמו מקודם. היי גייז. היי. אני לא רואה אף אחד. גם אני לא. אולי הם מאחורי הזה. לא. טוב, אז נכנסים, אני עולה על הדבר הזה. אני באה מלמעלה, טוב? יוראי, זה צ'ק. את יודעת איפה יש פה תיבות, נכון? כן. יופי. יש פה בכל מקום תיבות. וואו. אני לא ידעתי באמת לא ידעתי. אני איפה את? אני במפה. אני בתוך התחת. להגיד לך איפה את? יש שם וי-פיי? אני בישראל. מה את אומרת? אני בגלקסיה. אוקיי. טוב, איפה את נמצאת לי עכשיו? בדיוק. בגלקסיה. יש פה מובים? לא. יש שם... אומייגאד, התמונה שלך בסרט מרצה. יש לי צמרמורת בסי. I know. אני אקח בצד. זה של רין. מוולקלוי. הנה מישהו נכנס, יש פה 3 עכשיו. נהרוג אותו! הוא הרי לא יעשה איתנו טים, נכון? תעשי איזה ג'ירות. אומייגאד. קווסטר גיימינג. נראה לי שזה גם ריקורדינג. קווסטר גיימינג. איזה גרוע. רגע. עכשיו תקראי את מה שכתב. קוויסטר גמין. וואו. טוב, יש לנו 5 פה. אוקיי. זה בדיוק שאת אמרת. המשחק מתחיל. אוו, הנה כולם. אמרתי לך, הם מאחוריי. אני ראשונה שנכנסתי. טוב, אני אעשה את זה באמת על שקט. כדי שזה לא יפריע לי. טוב, דיאנה, אני מלמעלה. פאקס. פאקס, וואו. את יודעת שזה מילה פאק שתקה. פאק יו, מה נתקעת לי פה? פאק. יו. יש לי 2 כובעים, הולי שיט. יש לי חרב. יש לי גם חרב. בוא נלך להוריד כולם. רגע, אין לי חרב, החרב נעלמה. יש לי רק כובע. יש לי 3. תביא לי. בבקשה. גרייס מה זה החרב? בוא נוריד אותו. גרייס ספיריט אסנדד. אני לא יכולה לראות. וואו, הרגתי אותו כל כך מהר. טוב, אז מה נעשה? בוא נוריד שם, כי יש שם מישהו.
גנגסטה מודפאקה. Oh, hi guys. Hi guys. את עולה למעלה? איזה קפיצה. וואו, אני יש, אפילו עשיתי את זה. שיט, אני אמור. תאכלי, אין לי אוכל. אחי, תפוח. איזה נחמדה. אני יודעת. הוא ברח. רגע, הוא מת? איפה הוא? תבדקי מי יש. was killed. איפה את? אני על העץ. אני רואה אותך, היי. נראה לי שהוא ברח. רוצה להיכנס לתוך הבניין הזה? אי אפשר. למה? איזה בניין? כן. וואו. לבריאות! איזה סרטון ראשון. יא. אנחנו עושות כל דברים מקדרים היום. לא, אז בוא נעשה דברים חכמים. הנה. Come here. היה שפעם שעברה... Little baby. Come here, you little baby. איפה הוא? איפה? Fuck you. איפה את? הרגת אותו? נכנסתי לתוך הבניין. כן, אני גם בתוך הבניין. אוקיי. איפה את בתוך הבניין? אני בקומה השנייה, אני מצאתי המון דגים. I'm hungry, I want food and where are you? אני עכשיו בקומה הראשונה. בקומה הראשונה? רגע, זאת את? כן. סתם. אומייגאד, כמה פישס. אתה יודע, אני גם צריכה סאפלינגס. ייי. יש שם תפוח. אין לך עוד ארמור? כי סתכלי, אני די ערומה. לא, אין לי בכלל ארמור. לא היה לי כלום אף פעם. לי אין אפילו חרב, על מה את מדברת? יש לי נעליים. פאנסי בודיס. בתי, you want my booty. בואו נדבר על זה. בואי נהיה רגילות, זה כאילו. יש פה תפוח! התפוח פשוט עשה ספאון. זה הסרבר שלנו עכשיו? את חולמת על זה. אני לא יודעת. תפוח. הרגנו את כולם? נראה לי. רגע, זה אמור לעשות ברק על מי שנשאר בחיים. כשאני אומרת לך הרגנו, אני מדברת עלייך. כן, הרגנו את כולם, מה את אומרת? כן! I don't trust you. אבל שוב, לא רציתי. אם לא היינו לי שורות אחרונות אז הייתי מצטערת על זה, אבל לא הסתרתי. אני שונאת אותך.